מספר הבן איש חי הקדוש סיפור על אישה שבעלה קנה לה תכשיטים יקרים, טבעת, שרשרת, עגילים והכל יהלומים. היא ראתה לחברה שלה ואמרה לה, תראי איזה תכשיטים מהממים בעלי קנה לי. החברה התפעלה ואמרה לה, חכי רגע, גם אני רוצה להראות לך את היהלומים שלי. היא הלכה וחזרה אחרי כמה דקות והביאה לה את הילדים שלה. הנה את רואה, אלה היהלומים שלי, ובאמת כל כך יפים, איזה חן ואיזה תואר יהודי על הפנים. ואומר על זה הבן איש חי הקדוש, שכל היהלומים שבעולם לא ידמו ולא ישבו לאצבע אחת של ילד יהודי טהור. היום בתוכנית שלנו להגיע רחוק, אני נמצאת כאן בצפת, אנחנו נפגוש אישה מדהימה שכל העיסוק שלה זה מפעל היהלומים שלה. היא מתעסקת ביהלומים האמיתיים של החיים. היא הגיעה מאלסקה הרחוקה, היא לא הסתפקה בילדים הביולוגיים שלה, היא ימצא עוד ילדים, והם כל כך כל כך מיוחדים. בואו איתי. גיבור של אמא, תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם. חיה בן ברוך, מה שלומך? אני בסדר גמור. ברוך השם, האישה שמתעסקת עם היהלומים האמיתיים של החיים. נכון. ואת בעצם נולדת בניו יורק? נולדתי בניו יורק, אבל בגיל 18 נסעתי לאלסקה כדי ללמוד על ליטרוס ים. ליטרוס ים מטפל בגור שלה שנה שלמה בתוך המים. Mm-hmm. ואני הכרתי נשים שלא טיפלו בילדים שלהם בחוץ למים. אז רציתי ללמוד על הליטרוס ים, ואני חושבת שההורים שלי חשבו שאני רק באה לשנה, שנתיים, והייתי שם 21 שנים. 21 שנים את באלסקה, ושם את מכירה את בעלך? בעצם בעלי גרח צדק. אז אני חושבת שהקדוש ברוך הוא שלח אותי כל הדרך לאלסקה. אני חשבתי זה היה בשביל הליטרוס ים, אבל אני חושבת זה היה באמת כדי להביא את בעלי. כדי למצוא את השידור, את הזיווג שלך. הוא הזיווג שלי, וכרגע שאנחנו באנו לארץ, הוא התגייר, והוא לומד תורה כל היום. איזה זכות גדולה. זה יותר מ... איזו זכות גדולה זו לזכות לבעל שלומד תורה. ונולדים לך ילדים? אז נולד לי שישה ילדים. שם באלסקה. שם באלסקה. Mm-hmm. אבל בין הילד החמישי לבין הילד שישי שלי, היה לי שלוש הפלות טבעיות, אחד אחרי השני. בסופו של דבר, אתם מחליטים לעלות לארץ ישראל. מתי? אז מה שקרה, נכנסתי לתוך היער באלסקה, ועשיתי התבודדות. כן. ואלסקה ממש מקום טוב לעשות התבודדות, בגלל שהשלג בידוד. אז את יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לבכות ולעשות מה שאת צריכה לעשות. אף אחד לא שומעת אותך חוץ מהדובי הלבן, הקדוש ברוך הוא. אז מה שקרה, שהאבא שלי נפטר, זיכרונו לברכה, ואז עוד חודש היה לי שני הפלות, עוד הפלה ברצף. רצינו להביח עוד ילדים בעולם, וזה לא הצליח. וחודש אחרי זה, חמי נפטר. היינו כל כך בצער ובדאון, והיה קשה לנו. ואני בכיתי לקדוש ברוך הוא ואמרתי לו, די, המשפחה שלנו קיבלה מספיק צרות, אנחנו לא יכולים לקבל עוד. זה מה שחשבתי. ובהרעיון הבא, לא יכולתי אפילו לשתות מים בלי להקיא. אז 16 שבועות, כל שלוש ימים, האחות באה ונתנה לי אינפוזיה, ואני צחקתי עם בעלי ואמר, התינוק או תינוקת בתוכי כבר נתן לנו מספיק צרות על גיל 18 עם כל ההקעות האלה. ואחרי שעברתי את זה, רציתי לבלד את הילד שלי בבית, בגלל שלמדתי להיות מילדת. וגם ילדתי עוד שני בנים בבית, והכל היה אמור להיות בסדר. אבל התחלתי לידה מוקדם, והמילדת שלי אמרה, חיה, את גרה רחוק רחוק מהבית חולים, את התחלת לידה מוקדם, תבואי לקליניקה שלי, תבלדי בתוך הקליניקה שלי, ואם הכל בסדר, את יכולה לחזור הביתה. אז נכנסתי לידה, ילדתי את הילד שלי, והדבר הראשון ראיתי שהיה לאוזניים שלו, הם היו מקופלות. וידעתי שזה אחד מהסימנים של תסמונת דאונס. אז אני שאלתי מיד, הדברים הראשונים ששאלתי, את חושבת שיש לו תסמונת דאונס? ואז היא הסתכלה על היד שלו, שבדרך כלל ילדים תסמונת דאונס, יש להם פס אופייני, יש להם פס אחד.
לא כולם, אבל רובם. גם השרירים שלו, היא בדקה אותם, לא היה לו את הפס, השרירים שלו היו בסדר. היא בדקה את הלב שלו, היא לא שמעת כלום. 40% מהילדים תסמונת דאון שיש להם בעיה בלב. למחרת אני, היא אמרה, תיקח אותו הביתה, תאהוב אותו. למחרת אני לקחתי אותו לרופא ילדים, הרופא בדק אותו ושאלתי, דוקטור טים, אתה חושב שיש לו תסמונת דאונס? והוא בדק עוד פעם את היד ואת השרירים ואת הלב, והוא אמר, אם הקדוש ברוך הוא, הוא לא היה יהודי, אז הוא אמר, God, אם הקדוש ברוך הוא היה צריך לשים ילד עם תסמונת דאונס בבית, אתם כתובת טוב. וואו. ואז היה לי שבוע עם הילד שלי, וכל הרעיון, התפילה שלי היה ילד חי, בגלל כל ההפלות שהיה לי, רק רציתי ילד חי. והילדת באה, בדקה את הילד, והיא אמרה, חי, אני לא אוהבת מה שאני שומעת בלב שלו. תלכי שוב לבית חולים ולעשות אקו על הלב, ומתברר שלתינוק שלי, לאבי חי, היה חורים למעלה, חורים למטה, והמסתם המיטרלי שלו היה על הפנים, הוא היה נצטרך ניתוח לב פתוח. התסמונת דאונס היה משני, כאילו אני רציתי שהילד שלי תחיה, הם לא היו יכולים לעשות את הניתוח באלסקה, הייתי צריכה לטוס לפורטלנד, אורגון, שהיה 8 שעות בדרך, ושם הם עשו ניתוח לב פתוח על הילד שלי, שהגודל של הכף יד שלנו זה הגודל של הלב של בן אדם. אז הוא היה פחות מ3 קילו, והם עשו ניתוח לב פתוח עליו כאשר הוא היה 3 חודשים. וזה היה בזמן של הווקמנים. ושמעתי שאם יש לו תסמונת דאונס, שילדים את תסמונת דאונס מאוד אוהבים מוזיקה. אז קניתי לו ווקמן, ואמרתי לרופאים, אתם חייבים לשים בשביל הילד שלי מוזיקה בזמן הניתוח. ואתם חייבים לדבר איתו בזמן הניתוח בגלל שהוא הילד שלי. אז הם אמרו, חיה, אין לנו מוזיקה בתוך החדר הניתוח. אז אמרתי, אל תדאגו, הנה הווקמן, הנה האירבאדס, שמים את זה ככה, שמו בשבילו מוזיקה, ואחרי 6 שעות אביחי עבר ניתוח לב פתוח, וזה הצליח. ברוך השם. אני שאלתי את הרופאים, שם בשבילו מוזיקה? הם אמרו, כן. אמרתי להם, דיברתי איתו, בגלל שאני ביקשתי שאתם תדברו איתו? כן. אז אמרתי להם, אז מה דיברתי איתו? הם אמרו, בגלל שהוא עבר ניתוח לב פתוח, אנחנו אמרנו לו לדמם. ושהאימא שלו היה נודניקית, אבל היא אוהבת אותך. ואחרי 4 ימים, אנחנו חזרנו לאלסקה, וכן היה לילד שלי תסמונת דאונס. ואז רציתי לדעת כל מה שיכולתי לדעת, על תסמונת דאונס, ושמעתי שהיה כנס באנקוריג' בשביל אנשים מיוחדים, לא רק עם תסמונת דאונס. ואני רציתי לנסוע לכנס הזה, זה היה הבדל בין קריית שמונה לאילת. אז נסענו לכנס הזה, עם הקור, עם התינוק שעבר ניתוח לב פתוח, ושמעתי 2 סיפורים ששינו את החיים שלי. אחד היה אמא שקוראים לה ג'ני, ובמשפחה שלה היה שרשרת של פנינות יוקרתיות שעברו מדור לדור לנכדה הראשונה של כל דור ביום החתונה שלה. Wow. ולג'ני נולדה תינוקת עם תסמונת דאונס, והיא בכתה. והיא אמרה, למי אני אתן את השרשרת הפנינות האלה? הילדה שלי מתחתנת? לפני 30 שנים לא חשבו שילדים עם תסמונת דאונס יתחתנו. ואז בעלה אמרה, איך את יודעת מה יהיה בעוד 20 שנה? נכון. איך את יכולה להסתכל על שום תינוק ולדעת מה יהיה בעוד 20 שנה? וזה שם את הרעיון בתוך הראש שלי, אולי גם הילד שלי גם כן יכול להתחתן? הסיפור השני קצת יותר עצוב. היה אמא שהיה לה 2 בנים עם סיסטיק פיברוסיס. ושמעתי שהבנים שלה נפטרו בגיל 18, שניהם. אז אמרתי לה, זה לא היה קשה לך לגדל 2 ילדים מיוחדים עם צורכים מיוחדים באותו בית? היא אמרה לי, יש לנו יומן בבית שלנו, וכל אחד ואחד יכול לכתוב מה שהם רצו. כאשר הבנים שלי נפטרו, אני קראתי את כל היומנים, וראיתי את הקשר בין 2 התאומים שלי, 2 הבנים שלי, שהם עברו את המחלה ביחד. אני תאומה, יש לי תאום. חסרתי מהכנס הזה ואמרתי לבעלי ישראל,
אנחנו חייבים לאמץ עוד ילד או ילדה עם תסמונת דאונס, כדי שאביחי לא תהיה לבד. יש ארגון בארצות הברית, מי שרוצה לאמץ, מי שרוצה לקבל ילד עם תסמונת דאונס, ועשינו את השידוך, ובדיוק ביום הולדת הראשון של אביחי, בא אצלנו הבית, משפחה מאנקריג', אמא, אבא, אח בן ארבע, סבתא, ותינוקת, בלונדיני עם עיניים כחולות, בת 9 ימים. וואי. ואנחנו חשבנו שהם באו רק לבדוק אותנו. הם באו ב-10, הם הלכו ב-2:30, הם השאירו את התינוקת בתוך הידיים שלי. הם באו לשים את התינוקת. היה לה תסמונת דאונס והם לא רצו אותה. והאח בן ארבע צרח, אל תעזוב את התינוקת שלי. Don't leave my baby. זה היה ממש ממש קשה. ומצד אחד הנה היה תינוקת. והיא נולדה בבית, והאימא שלה הניקה אותה, והיא לא עשתה בקבוק, היא לא הייתה מסוגלת לקחת בקבוק, והשלק היה עד פה, היה ממש קרה, לא היה לי מטרנה, אז הנקתי את שניהם ביחד, בגלל שלא הפסקתי את אביחי. ואז היה לנו שני ילדים תסמונת דאונס, באלסקה, ואמרתי לי, זה מקום קצת קר. אולי, you know, אם הם שוכחים את הכפפות שלהם או את הכובע שלהם, אנחנו יכולים להיות במצב לא טוב. אולי לגור במקום יותר חם. ואני חשבתי על ארץ ישראל, על קיבוץ. חשבתי לטווח ארוך, מקום שכולם מכירים אחד את השני. אוקיי, אביחי לא לנהוג על, על אוטו, אבל אולי טרקטור, משהו כזה. ואז בעלי אף פעם לא היה בארץ ישראל, אז הוא בא לארץ ישראל, עם חבר שלנו שהיה גר בקיבוץ דגניה, והם הלכו מקיבוץ לקיבוץ לוודא אם היה קיבוץ שרצה לקבל על עצמם משפחה שהיה להם שני ילדים תסמונת דאונס. הם לא רצו אותנו בכלל, הם אמרו אנחנו מסודרים עם הילדים הבייתים שלנו, אנחנו לא צריכים ביי, אבל בעלי אמר שהוא ממש אהב את ארץ ישראל, הוא רוצה להתגייר והוא רוצה לבוא. אז שאלנו שאלת רב, רב סם קסן ברובה בירושלים. השלוש הילדים שלי הגדולים היו מהנישואים הראשונים שלי, והם לא רצו לבוא לארץ. הם רצו להמשיך את הלימודים שלהם באנגלית. אז הרב אמר, אל תדאגו על הילדים הגדולים שלא רוצים לבוא, ואל תדאגו על הילדים תסמונת דאונס, תבואו ואתם תראו ניסים ונפלאות. וזה בדיוק מה שקרה. אז עכשיו את מגיעה לארץ ישראל, ואיך כאן? הגענו לארץ ישראל, ובאמת היו אנשים שעברו את הכביש כדי לא להידבק ממה שהיה להם. אני הלכתי ל... היום הם עוברים את הכביש כדי להגיד שלום לאביחי, אבל בהתחלה זה לא היה ככה. ואני ממש רציתי שאביחי תהיה בתוך גן רגיל. הלכתי לחמישה גננות שאמרו, אנחנו לא רוצים ילד מיוחד בתוך הגן הרגיל שלנו, תשכחי מזה. עד שהבנתי שהקדוש ברוך הוא שולח את השליחים הנכונים בזמן הנכון. הגננת השישי, בזמן שהיא הייתה בת שירות לאומי, התפקיד שלה היה לטפל בילדים תסמונת דאונס שההורים שלהם נטשו אותם בבית חולים, ובשמחה רבה היא קיבלה את אביחי בתוך הגן שלה. ואחר כך היא גם כן לקחה את קרן. כמה ילדים ביולוגיים יש לך, וכמה ילדים מאומצים? אז יש לי 6 ילדים ביולוגי, שאביחי הכי קטן, ואחר כך אימצנו את קרן, ואז קיבלנו עוד 3 ילדים, עם תסמונת דאונס באומנה, אבל אומנה לטווח ארוך. את יודעת, אני חייבת לשתף אותך, יש לי חברה טובה, שנולדה לתינוקת עם תסמונת דאונס, והיא הייתה באיזשהו מקום של שברון, ואז היא קיבלה כוח מהמילים של רב חיים קניאבסקי, שהוא אמר, ילד עם תסמונת דאון, זה קמיה בבית. זה קמיה. בעלה חלה בקורונה, וממש הגיע למצב מאוד קשה, והגיע אמבולנס לקחת אותו, ממש לפני שהרדימו אותו והנשימו אותו, היא אמרה, מה אני אעשה? בעלי. היא לקחה תמונה של הילדה, תסמונת דאון, ושמה לו את זה ביד, ואמרה לו, זה שים מתחת לקרית, כי זה הקמיה. רב חיים קניאבסקי אמר שהילדה הזאת זה קמיה. היא אומרת שהוא הלך עם זה, וברוך השם. ברוך השם. הכל בסדר. זאת אומרת, הילדים האלה הם ברכה. איך את רואה את הברכה הזו?
קודם כל, כל מה שלמדתי לעשות עם אבי חי, אני עשיתי עם השאר הילדים. ובגלל שאחד היה לו את השני, הם לא חשבו שהם היו שונים. אז בשבילם, אנשים שואלים, מי עזר לך? קרן עזרה לי. אם את רואה את קרן היום, אני יכולה להבטיח לך שהארונות של קרן יותר מסודרות מהארונות שלי. שלהבת, אפילו שהיא לא מדברת הכי טוב או משהו כזה, היא מסודרת, היא מבינה. אני מסתכלת על הבנות ואני אומרת, למה מישהו לא רוצה אותה? בגלל זה אני לא אוהבת שמשתמשים בנטשו אותם בבית חולים או עזבו אותם. אבל אני שואלת שאלה, למה לא מספיק אחד? אז אם מצאת את קרן, למה צריך לאמץ עוד שלושה? בגלל שידעתי בדיוק איזה יהלומים ילד עם תסמון דאונס. אחרי שנתיים שבאנו לארץ, שמעתי שהיה תינוקת נטושה בבית חולים בזיו. ההורים שלה עזבו אותה אחרי יומיים, לא היה לה שם. אנחנו שמענו עליה כאשר זה היה, היא הייתה בת חודש, וזה היה בתקופה של חנוכה. אז קיבלנו רשות לבקר אותה. שעה הפוך להיות שעתיים, הפוך להיות יותר. אנחנו הבאנו לווקמן כדי שיהיה לה מוזיקה. ואנחנו רצינו להביא אותה הביתה, לאמץ אותה. את חושבת שהמדינה אמרו, קחי אותה חיי הביתה, תאמץ אותי? לא נראה לי שזה בקלות. לא. הם אמרו שבגלל שיש לכם כבר שני ילדים מיוחדים בבית, אנחנו לא ניתנו לכם לאמץ את השלישי, אבל את יכול לקחת אותה במשך זמן, ובתוך השנה וחצי אנחנו נחפש עוד משפחה כדי לאמץ אותה. ואני בכיתי כל ערב, בגלל שפחדתי שמי שיקח את השלהבת שלנו, שנחבא בתוך הלב שלי. וואו. ודמעות כל לילה. ואנחנו התחלנו לכתוב מכתבים לאנשי כנסת, ורב שמואל אליהו עזר לנו, ו... אחרי שנה לא היה משפחה שרצו לאמץ תינוקת עם תסמונת דאונס, אבל הייתי בבית כנסת בעיר העתיקה, וביום השני של ראש השנה אנחנו קוראים את עקדת יצחק. ואמרתי, אם היא העקדה שלי, אני חייבת להכין במה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ולא מה שאני רוצה. אני צריכה לשחרר ולהפסיק לבכות ולשים את הכל בתוך הלב. הידיים של הקדוש ברוך הוא, ולא ציפיתי שאנחנו נקבל את שלהבת. והיה עוד משפחה שרצו לאמץ תינוקת, ואני פחדתי מאוד שהם יתנו לשלהבת שלנו למשפחה אחת, ואני אמרתי, היא יכול לחיות, אבל זה כאילו שאת חותכת את היד הימין שלה, תמיד תהיה חסר לה, אנחנו הבסיס שלה, האמא והאבא שלה, איך יכול לעשות דבר כזה? והיה עוד תינוקת בת שנה וחצי, והם נתנו למשפחה הזאת את התינוקת הזה. לא היה עוד משפחה שרצו לאמץ תינוקת עם תסמונת דאונס, וכמו עצם לכלב, הם נתנו לנו אופוטרופוס לשנה, אופוטרופוס לשנתיים. כאשר שלהבת הייתה בת 8, קיבלנו אופוטרופוס סופית עליה. הורים שלה עדיין גרים בצפת, הם אף פעם לא באו לבקר אותה, אבל שלהבת פורחת. שלהבת החברה הכי טוב של קרן, וקרן החברה הכי טוב של שלהבת. ואז כל פעם שנולד תינוק עם תסמונת דאונס, אנחנו הלכנו לעודד את הורים, כדי להגיד להם שזה דבר כל כך נפלא, הם מקרינים חום ואהבה, הקרומוסום הנוסף הזה נותן להם את הקרינה לאהוב. את יודעת, אני שמעתי שהורים לתסמונת דאונס אוהבים במיוחד בילד הזה. מה יש בילד הזה? שיש לו ככה אקסטרה ילד, של אהבה. כאשר אליהו הנביא היה תינוק, האמא שלו היה יכול לראות את כל האור בתוכו. כאשר את מביאה ילד עם תסמונת דאונס הבית, את לא יכול להסביר את זה. זה אור בתוך הבית. לא רק תסמונת דאונס, כל ילד מיוחד, אבל במיוחד ילדים תסמונת דאונס, הם מקרינים חום ואהבה. נכון. אז לפני 15 שנים, אני שמעתי על עוד תינוק עם תסמונת דאונס. האמא שלו הייתה חד הורית. כאשר הוא נולד, הוושט לא היה תקין לקיבה. הם עשו לו ניתוח.
היה לו גסטרוסטום, הוא היה נצטרך ניתוח לב פתוח, וכאשר אני ביקרתי אותו כשהוא היה 7 שבועות, הוא קיבל דלקת קרום המוח בבית חולים. ואני הלכתי לבקר אותו, והמבט הראשון שאני הסתכלתי על אורי, זה היה, לידי תציל אותי או אני הולך. הוא היה ממש על סף החיים שלו. וראיתי שזה היה ממש קשה לאמא שלו, לא היה, היא לא הייתה איתו כל הזמן. אז שעה התנדבות הפוך להיות 24 שעות, או אני או בעלי היה איתו. ואנחנו לימדנו אותו איך למצוא. מה יש בך ובבעלך שאתם ככה... יכול להיות שבגלגול הקודם היינו ילדים תסמונת דאון. אני לא יודעת. זה לא מובן מאליו, שבן אדם הוא ככה, כל כולו רק חסד ונתינה ולעזור. בגלל שהרגע שאת מקבלת ילד תסמונת דאון, ואת יודעת מה זה, זה לא קשה. זה לא קשה בכלל. מה שקשה היה לחשוב שאנחנו לא נקבל את הילד. הרווחה עשה לי מוות. מה שקרה עם אורי, הייתי איתו 24 שעות, והאימא הביולוגית שלו ביקשה ממני להיות אימא אומנת בשבילו. ואז נכנס הרווחה, והרווחה אמרו, לא, הוא כל כך שבירורי, הוא חייב להיות במוסד. ואז בכיתי לקדוש ברוך הוא, איך אתה יכול לשים את הילד הזה שמחובר בתוך הלב שלי ולשים אותו במוסד? איך ילד יכול לעבור ניתוח לב פתוח בלי אמא ואבא? ואז התחלנו לכתוב מכתבים לאנשי כנסת, ורב שמואל אליהו כתב מכתבים, וזה לא היה נראה שאנחנו נצליח. ובעלי הצדיק הלך לרב יורם אברז'ל זיכרונו לברכה, ורב דוד אבוקצירה בנהריה. שניהם אמרו, תיקח עורך דין ואתם תקבלו את הילד. בעלי אברך, לא ידעתי מאיפה הכסף יבוא, אבל אמרתי לו, הילדים לא תאכלו גלידה וצ'וקלט לנצח, אנחנו צריכים לקחת עורך דין. ואנחנו לקחנו עורך דין, עינב מלכה, כאשר הגענו לבית משפט, אני כבר אחרי, אם אני חשבתי שבחריתי עם שלהבת, אנשים היו לובשים מטריות כדי לא לדבר מכל הבכי שהיה לי ועם אורי. את מביטה לו בעיניים ואת נקשרת אליו? זהו, את פשוט, את אימא שלו. את ראית את התמונה של אורי? כן. צדיק, צדיק ממש. אז בקיצור, לא חשבתי שאנחנו נצליח. ושמתי את הכל שוב בתוך הידיים של הקדוש ברוך הוא. ומה שקרה שהרווחה סיפרו את הצד שלהם והעורך דין שלנו סיפרה את הצד שלנו והשופט השליח הנכון בזמן הנכון אמר מה אכפת לכם? זה הרבה קל לשים ילד בתוך בית ואם נכון, זה לא יסדר נכון. לשים אותו במוסד. אבל הבן אדם מהרווחה אמר אבל אדוני השופט פעם היית במוסדות הנפלאות שלנו בארץ ישראל והשופט אמר אני אבא לילדה מיוחדת שנמצאת בטבריה במוסד. אין מוסד יותר טוב מבית. ואז אמרתי, יש, אני מדברת עם אבא. והעורך דין שלנו חשבה, אוי ביי, אם הוא שם את הילדה שלו בתוך מוסד, זה המקום שהוא חושב שצריך לשים ילדים מיוחדים. אבל ברוך השם, הוא נתן לנו חצי שנה לוודא שאנחנו יכולים לטפל גם באורי, וכאשר היה 11 חודשים, קיבלנו צלצול משניידר, זה הזמן בשביל אורי לעשות ניתוח לב פתוח. היה בעיה. 2006, יולי. היה קטושות שנפלו בצפת. אז אמרתי לבעלי, אתה רוצה לעשות מלחמה ונשאר עם הילדים המיוחדים פה? או אתה רוצה ללכת לשניידר לעשות ניתוח לב פתוח. את תעשה את הניתוח לב פתוח בגלל שאת היית עם אביחי לפני 16 שנים. אני נטפל בילדים. אז כל לילה אני התקשרתי לוודא שהם היו בסדר. והוא אמר, כן, כן, הכל בסדר, הכל בסדר. ואני נסעתי לשניידר. ובגלל שאנחנו היינו הניתוח השני ביום השני, במקום לשים אותנו בטיפול נמרץ לבבות, הם שמו אותנו בטיפול נמרץ רגיל, 4 תינוקות, כולם בהנשמה במצב קריטי, 3 זוגות של הורים, ובדיוק מולנו היה תינוקת. אף אחד לא מתקרבת אליה. וואו.
אני הסתכלתי על הצילומים רנקן, וראיתי שהשם שלה היה לוי L-A-A. L-A-A זה לא שם. חשבתי שזה היה Left at Admissions. עזבו אותה בקבלה. מתברר שהיא הייתה תאומה. התאום שלה היה בסדר. היה לה? תסמונת דאונס. והם עזבו אותה. אפילו צעצוע לא היה בתוך הלוז שלה. אז אני ביקשתי מהם אם אני יכול להביא לה צעצועים. ואני התחלתי לשאול אם אנחנו יכולים לקחת אותה הביתה. והיא אמרה, הם אמרו לי, חיה, או רק עכשיו עבר ניתוח לב פתוח. ואחרי כל זה, את חוזרת לצפת. אמרתי, כן. הם אמרו, אנחנו לא שוכחים ילדים לאזורים שיש מלחמה. תשכחי מזה. אז אחרי המלחמה, אני הלכתי לכל אחד ואחד, אמר, אולי את מכירה משפחה שמוכנה לקחת תינוק עם תסמונת דאונס, נטישה בשניידר? ואז הלכתי לשוק בצפת, ואני הייתי קנה גרביים בשביל הילדים שלי, וראיתי את העורך דין שלנו, עינב מלכה, ואמרתי לה, עינב, את מכירה אולי משפחה שמוכנה לקחת תינוק עם תסמונת דאונס, נטישה בשניידר? היא צריכה משפחה טובה. היא אמרה, כן. אנחנו ניקח אותה. אז כאשר רבנים גדולים אומרים, תיקח עורך דין ואתם תקבלו את הילד, העורך הדין שיכול לקבל ילד גם כן. ואז התחלנו ארגון שאנחנו חיפשנו עוד משפחות שמוכנות לקחת ילדים מיוחדים שההורים שלהם לא חשבו לקחת אותם. ולפני 14 שנים קיבלנו צלצול, היה תינוקת עם תסמונת דאונס שנודע במרכז. האמא שלה אמרה, תמצאי משפחה בשבילנו, בעוד יומיים אני הולכת הביתה ואני רוצה שההורים שלי תיקח את התינוקת איפה שאת תגיד לי. האנשים הראשונים בתוך הרשימה שלנו היו עסוקים בתוך החתונה הראשון שלהם, והאנשים השניים רצו בן בגלל שהיה להם כמה בנות, ובעלי אמרה, חיה, תביא אותה הביתה אלינו. אז יום יומיים לפני תשע באב, הם הביאו לנו תינוקת יפה יפה, עיניים חולות, שיער בלונד, ג'ינג'י, והשם שלה היה משהו ביידיש, בוא נגיד שזה היה גיטל. אני, אין לי משהו נגד יידיש, האמא שלי הייתה בריינה, הסבתא שלי היה מנדל, היא לא נראית גיטל. אז בעלי הצדיק חשב על השם נחמה. נחמה בגלל שזה היה קרוב לתשע באב. ואז אמרתי לו, הם אשכנזים. ואצל האשכנזים לא נותנים שם שאח או אחות, אותו דבר. צריך לבדוק. אז אחרי מישהו שעדיין חי, יכול להיות שיש לה אח או אחות נחמה, נחמן, משהו כזה. אז חשבנו, אמרתי, אנחנו צריכים להתרגל לגיטו. למחרת הסבתא התקשרה, הורים שלה הוסיפו לשם, הם לא ידעו על השיחה שהיה ביני ובעלי. איזה שם הם הוסיפו לה? וואי, נחמה. מתברר שנחמי לא רק היה לה תסמונת דאונס, היה לה גם סיסטיק פיברוסיס. אנחנו שמנו זונדה בתוך האף שלה כל הזמן, כל חודש היא הייתה בבית חולים. כאשר אני נחמתי בשביל אורי, אני אמרתי לרווחה, תשמעו, אם חס ושלום משהו קורה לילד הזה בתוך המוסד שאתם רוצים לשלוח אותו, קל בשבילכם. אבל אם זה קורה בתוך הידיים שלי, זה תהיה יותר קל בשביל הילד. כאשר נחמי הייתה 7 חודשים, היא לא הרגישה טוב. במחרת, היא נפטרה איתי בתוך המיטה. היא נפטרה מהחיידק הטורף, זה היה פברואר, יום שישי. אז אני ביקשתי מההורים אם אנחנו יכולים לקבוע אותה בצפת. הם סיפרו לכולם שהיא נפטרה, הם אמרו כן. אני ביקשתי מרב שמואל אליהו אם אנחנו יכולים לשבת שבעה עליה, והוא אמר לנו כן. וואו. וכאשר קמתי מהשבעה והלכתי לבית אלמין, ראיתי שהם שמו אותה באזור חדשה בבית אלמין רק בשביל תינוקות, והיא הייתה הקבר היחידה שם. ואמרתי לישראל, אני רוצה קברות שאנחנו נקנה קברה על ידה. וואו. אז הוא אמר לי, חיה, זה אזור של תינוקות, הם לא יתנו לנו. אמר, הם לא שמו את הביטון, תשאול. הם אמרו לה, ישראל, אם אתם משלמים הרבה כסף, אתם יכולים לקבל שני המקומות על יד נחמי. אמרתי, אוקיי, אנחנו ניקח גמח, אנחנו נשלם על שני המקומות האלה. אני רוצה להיות על יד התינוקת שלי.
7 חודשים והרווחה היו אמורה לשלם עבורה. בגלל שההורים שלה הביאו אותה אלינו, הם לא שלמו שום דבר. כאשר היא נפטרה, קיבלנו צ'ק, רטרואקטיבי, כמעט לשקל, שני המקומות. תקשיבי, את מהממת, איזה סיפור מדהים. רגע. וואו. זה רק חלק. אורי היה ממש מסובך. היה לו קשה בהתחלה, קשה לו בסוף גם כן. שנה שלמה כמעט הוא היה עם חמצן, שליש מהריאה השלישי שלו נסגר. לא היה לו קורונה, זה היה משהו אחר. אורי נפטר באלו, הוא היה בן 15. הוא היה הילד שאהבתי הכי מכל הילדים. בגלל שקנינו את שני המקומות על יד נחמי, היינו יכולים לשים אורי על יד נחמי. קבעו אותנו ביחד. אנחנו חשבנו שאנחנו קנינו את שני המקומות בשבילנו, בשבילי ובעלי. היה לקדוש ברוך הוא תוכניות אחרות. תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, תמיד תהיה שלי. אבל אני לא רוצה שאת תחשבי שהחיים שלי עצוב, בגלל שזה לא עצוב. זוכרת שהיה לנו את אביחי וקרן של הבן. הבר מצווה של אביחי היה הבת מצווה של קרן. אז אנחנו לקחנו אותם לכותל, ואני לקח את אביחי לצד של הגברים, ואני לקחתי את הבנות בצד של הנשים. כאשר אביחי חזר מהכותל, הוא אמר לי, התפללתי שקרן תהיה קלה שלי. ואני חשבתי שזה היה צחוק. כאילו בעצם, אביחי וקרן גדלו ביחד, אבל הם לא היו ביולוגי. אבל חשבתי, כל הזמן להתחתן אותו עם מישהי עם תסמונת דאונס, והיא עם מישהו עם תסמונת דאונס, לא חשבתי אחד עם השני. אז 5 שנים שתחתי, לא נתתי את זה אנרגיה, אבל כל פעם שהם היו בבר מצווה או בחתונה, הם ישבו ביחד אחר כך ואמרו, בחתונה שלנו תהיה מפה לבנה עם חוט תכלת. בחתונה שלנו, אהרון פרץ תעשה את הקטרים. בחתונה שלנו הוא שם את ה-MP3 שלו עם השיר בואי ושלום מיאקו שקי. הוא אמר, זה הבדקנסונג, אמא, זה השיר שאני אשים את האלומה עליה, ואז התחלתי לבכות בגלל שזה שיר ממש מרגש, והוא אמר, אם את בוכה ככה בחתונה שלנו, חבל האיפור. יואו, זה חמוד. הם באו אלינו 6 שנים לפני שהם התחתנו, באמת, והם אמרו, בעוד 5 שנים אנחנו מתחתנים בל"ג בעומר בערך. הבית ספר ביקשו ממני לא לעשות חתונה גדולה, ולא לעשות את זה קרוב ללג בעומר, לעשות את זה יותר קרוב לחופש הגדול. ואמרתי להם, אנחנו יכולים להביא את זה ליולי, אין בעיה, אבל חתונה קטנה יכול להיות קצת קשה. קרן ממש צנועה, לא משנה לה, אבל אביך יכול להיות ראש העיר לצפת. הוא הולך לכל אחד ואחד. את באה לחתונה שלנו, את מביאה את הסבתא שלך מבני ברק, את באה את כל 7 הילדים שלך. אפילו שאני הייתי הצד של החתן וצד של הכלה, לא ידעתי מי בא לחתונה. אני זוכרת את החתונה הזאת. אני זוכרת, זה היה רעש גדול בצפת. איך הם מסתדרים? אני זוכרת שהיה להם ריב אחד בשנה ראשונה. מותר לי לספר את הסיפור. אז זה היה בתקופה של חנוכה, וקרן עשתה מספיק לביבות שכל אחד ואחד מהמשפחה תקבל אחד. והיא נתנה את הלביבה של אביחי בהסעה הביתה. והוא רוצה עוד, והיא לא הסכימה לתת לו עוד, בגלל שרק היה לה כמה לתת לכל אחד ואחד, והוא לא דיבר איתה יפה. אז היא הסכימה שהיא לא הולכת הביתה, היא באה לבית שלי, עיר המקלט, והיא לא הסכימה ללכת לבית שלה. ואז הוא דפק על הדלת ואמר, תסלחי לי, אני מצטער. והיא ענתה לו, לא, זה מאוד קשה לי. איזה חמודים. אז למחרת הוא מביא לה זר פרחים, צ'וקולט, בלונים, ומכתב שמישהו אחר עזר לו לכתוב, אני מצטער, אני לא אעשה את זה עוד פעם, תסלחי לי, היא ישנה עם ה... היא באה הביתה עם כל זה, נכון? בעלי ממש טוב, אבל אף פעם לא קיבלתי מכתב, שוקולט, בלונים ומשהו כזה.
מה שקרה שהוא בחר בבית ספר והמורות לימדו אותו מה לעשות כאשר אשתך כועס עליך. ועכשיו הוא מתקשר אליי, זה היום הולדת שלה, תביא לי בלונים וצ'וקלט ומשהו ותגיד לה שזה ממני. אבל הוא ג'נטלמן, הוא יכול לבוא ולהביא לזה פרחים. איזה יופי. אני רוצה שתתני עכשיו כאן כוח לאימהות שנולד להם ילד מיוחד, שלא תמיד הן מקבלות את זה בצורה כמו אצלך. לפעמים זה מפחיד, לפעמים זה קשה. לפעמים אישה, אפילו במהלך ההיריון, יודעת, אומרים לה שהולך להיות לה ילד עם תסמונת דאון. מה יש לך להגיד לאימהות כאלה? אם מישהו אמר לי לפני 29 שנים, הילד שלך יתקטן, יעבוד, יעבור ניתוח לב פתוח ותגור בדירה של בעצמו, שעה וחצי מהבית שלך, זה לא היה כתוב בשום מקום. בשום מקום. אי אפשר להסתכל על ילד ולדעת מאיפה הוא יגיע. נכון. כאשר אנשים רואים את הסרט של אביחי וקרן, אני חושבת זה מה שנותן לאנשים כוח. Mm-hmm. וזה קרה יום יום, שעה שעה, שלא, אני חשבתי להתחתן אותם בגלל שלא חשבתי שלא תהיה להם את היכולת להתחתן. תגידי, את חושבת שלכל אימא שהקדוש ברוך הוא נתן ילד כזה, יש לה את הכוח ואת היכולת לגדל אותו? אני חושבת שהורים כמו שקיות תה. אי אפשר לדעת את הכוח שלהם עד שהם שמו אותם בתוך מים חמים. וואו, איזה חזק. כאילו, אי אפשר לדעת בדרך מה יהיה עם ילד. נכון. לא שומעים שילד שבא הביתה ופתאום יש לו, הוא לא שומע חס ושלום, או הוא עיוור חס ושלום. לא מביאים אותם בחזרה לבית חולים ואומרים, אין לנו את הכוח לגדל אותה. הבעיה שהמזל שלי, אני לקחתי ילד הביתה. במקרה, הוא עבר ניתוח לב פתוח, ובמקרה יש לו תסמונת דאונס. אני לא חיברתי לילד עם תסמונת דאונס. אני חיברתי עם הילד שלי שיש לו תסמונת דאונס. זה הבדל. תדעת, אומרים שלפני שהקדוש ברוך הוא מוריד נשמה לעולם, אז מסתכלים משמיים על כל האימהות שיש כאן בעולם, כל האימהות, ושואלים בשמיים מי האימא הכי מדויקת, הכי נכונה, הכי מתאימה לגדל את הנשמה הזאת. אבל לא רק לגדל פיזית, אלא לגדל גם לגדל מבחינה נפשית ולרומם ולהצמיח את הילד הזה. ואם בוחרים באימא הזו או הזו, זה ממש בדיוק מושלם, זה הדבר הכי מדויק. זאת אומרת, כל אימא מקבלת את הילד שלה עם כל מכלול הבעיות שלו. אפילו אם אין לו תסמונת דאון. ואפילו אם אין לו תסמונת דאון, בדיוק, זה מה שבאתי לומר. אפילו אם אין לו תסמונת דאון ויש לו כל מיני בעיות אחרות, אפילו כל מיני, אנחנו מתמודדים. אם הקדוש ברוך הוא נתן לך את הילד הזה או את הילדה הזו, זה בדיוק מושלם. את האימא המדויקת ביותר ויש לך את היכולת והכוחות לגדל אותו, להצמיח אותו ולהצליח אותו. חיה, חיזקת אותנו מאוד. נתת לנו הרבה הרבה כוח. אני רוצה לברך אותך שבעזרת השם תזכי אריכות ימים, שנים, שמחה, ותראי נחת מכולם בעזרת השם. ובחתונה של? מי בדרך להתחתן? בעזרת השם של שלהבת. בעזרת השם בחתונה של שלהבת. תהיה בצפת עוד שמחה גדולה. בקרוב ממש. תודה רבה. תמיד תהיה שלי.